טוב, אנחנו נכנסים עכשיו לסיום ההקדמה, ובו בא הרמב"ם עוסק בשבע סיבות למה יש סתירות בספרים. צריך להבין משהו. היום כשאנחנו קוראים ספר, אני לא מדבר כרגע על ספר של ספרות, רומן או משהו כזה, אלא על ספר מדעי, אה, ספר אקדמי או מחקר כלשהו. בגדול הציפייה היא שמה שהמחבר רוצה להגיד, הוא יגיד לך, צעד אחרי צעד, אתה לומד ספר, אתה קורא, צעד אחר צעד הוא יוביל אותך למסקנה הנכונה, למסקנה שמבחינתו הוא, למסר שהוא רוצה להגיד. זה לא בדיוק המצב בספרים עתיקים. ניקח לדוגמה את ספר קהלת. מה קהלת רוצה להגיד, כן? מה המסר של ספר קהלת? אנחנו יודעים שקהלת הוא אומר דבר, ואחר כך הוא יכול להגיד גם כן דבר הפוך. אה, אתה לא בדיוק יודע מה המסר של הספר הזה. אם אנחנו פותחים את המשנה או את הגמרא, זה לא ספר הלכה שאתה יודע בדיוק, הוא אומר, במקרה כזה תעשה כך, במקרה כזה תעשה אחרת. הוא מתחיל לך כל מיני דיונים זה אומר ככה, וזה אומר ככה, יש סוגיות שאם אתה לומד אותן, אז הן לוקחות לכיוון אחד, יש סוגיות שאם אתה לומד אותן, הן הולכות לכיוון אחר, לא לגמרי ברור. מה, אז מה בעצם הספר רוצה ממני, כן? התורה, אם אנחנו לומדים את התורה, אז גם כן, יש סיפור אחד, ואחר כך הסיפור מסופר בצורה אחרת לפעמים, ולא ברור, יש דילוגים, קפיצות, חזרות, אה, לא ברור. ועכשיו הרמב"ם מתייחס לספרות הזאת. עכשיו, צריך לזכור, הספרות הזאת, בואו ניקח את הגמרא, את התנ"ך למשל, בסדר? התנ"ך הוא לא נכתב על ידי בן אדם אחד, הוא נכתב לאורך, התורה, בוא נגיד, נכתבה, קיבלנו אותה ממשה רבנו, ואחר כך יש את ספר יהושע, ושופטים, ושמואל, מלכים, ירמיהו, יחזקאל, לא משנה. ברור שנכתבה על ידי, הקודקסט הזה, נכתבו על ידי אנשים שונים, בתקופות שונות, במקומות שונים, אז יש לזה את ההיגיון, למה יהיו קפיצות אולי, לפעמים, זה לא שזה נותן תשובה להכל, אבל ברור שיש סגנונות שונים, ואולי לא תמיד דברים ברורים, אני ככה נוקט בלשון זהירה. המשנה והגמרא נכתבו שוב על ידי אנשים שונים, בתקופות שונות, כן, הגמרא יש 5 או 6 דורות, שאנשים שמופיעים בגמרא, ו... וזה בסדר, כן, שיהיה בזה דעות שונות. אגב, מי שמכיר יהיה הבדל בין רש"י, שפרשן על הגמרא, שאתה מצפה שרש"י יסכים לעצמו, כי זה נכתב על ידי בן אדם אחד, שאמור להסכים עם עצמו לפחות. לעומת תוספות שיש בעלי התוספות. תוספות לא כתב את זה בן אדם אחד, זה בעלי התוספות, זה קבוצה של אנשים כתבו את זה, שוב, לאורך תקופה ארוכה. אז שם אנחנו כן נקבל את זה שיהיו דעות שונות, דעות סותרות אולי אחת את השנייה, אנחנו תמיד נוכל להגיד שכתבו את זה אנשים שונים. טוב, זה הקדמה טיפה, בואו נצלול לתוך הטקסט עצמו. אומר הרמב"ם כך, סיבת הסתירות או הניגודים הנמצאים בספר מן הספרים או בחיבור מן החיבורים אחת משבע סיבות. הרמב"ם מנתח למה בתוך ספר יש סתירות. טוב, זה גם מעניין להגיד למה שהרמב"ם יביא את זה כאן, למה זה צריך לעניין אותי עכשיו, כאילו, מה אתה בא להגיד, אבל בוא נמתין עם זה שנייה. הסיבה הראשונה היא שהמחבר אסף אמירות של אנשים בעלי דעות שונות, והשמיט את שם האומר, ולא ייחס כל אמירה לאומרה. כלומר, זה שחיבר את הספר, הוא בעצם מביא דעות של אנשים שונים. זה הדעה של ראובן, זה הדעה של שמעון, אז לא אין בעיה שראובן ושמעון לא יסכימו, כן? זה אנחנו יכולים להבין את זה. אבל הוא פשוט השמיט את שם האומר, אז הוא מביא את האמירה בלי להגיד מי אמר אותה. אז עכשיו אתה מוצא פה 2 אמירות שהן לא מסתדרות אחת עם השנייה, אבל אתה לא שם,
לא יודע שהאמירה אחת היא של ראובן והאמירה השנייה היא של שמעון. בחיבור זה, כלומר בחיבור כזה, יימצאו סתירה או ניגוד, כאשר משפט אחד הוא שיטתו של אדם אחד, והמשפט האחר הוא שיטתו של אחר. אוקיי, הגיוני. הסיבה השנייה, כאשר לבעל הספר הזה הייתה דעה מסוימת, ולאחר מכן חזר בו ממנה, ונכתבו דבריו הראשונים והשניים. כלומר, מישהו שיש לו חיים ארוכים, בהתחלה הוא חשב כך, אחר כך הוא חשב אחרת, והוא הביא את הכל בספר, בספר הוא הכניס גם את הדעה הראשונה שלו וגם את הדעה השנייה שלו, ולא תמיד הוא טורח להגיד לך, הלאה, שיניתי פה עמדה. טוב, סיבה שלישית, כאשר לא כל הדברים הללו הם כחיצוניותם, אלא חלקם כחיצוניותם, וחלקם משל שיש לו תוך. או ששני המשפטים הנראים כסותרים הם משלים, אלא שאם הובנו לפי פשוטם, הרי הם סותרים ומנוגדים. כלומר, יש דברים, כבר דיברנו על תפוחי זהב ומשכיות הכסף, כלומר, יש לך תוכן פנימי ומשל חיצוני. אז אתה קורא משהו, ואתה לא מבין שלא הכל הוא לפי הצד החיצוני, אלא יש פה חלק שהוא חיצוני וחלק שהוא פנימי. אז אתה מתבלבל, אוקיי? למשל, אם אני אכתוב, לא יודע, בספר, אני אומר, נסעתי ללב הים, ובהמשך הספר אני אסביר שהים הוא עשוי ממים. תגיד, רגע, שנייה, אבל לב הים, אז יש שם לב, נכון? אבל אתה אומר שהכל מים, אז אין שם לב, מה זה לב? ואתה לא תמיד יכול להבין, או לא ברור לך, שיש דברים שהם כחציוניותם, ויש דברים שהם משל. אז לב הים זה לא לב, אין שם באמת לב, אבל זה ביטוי כזה, שהוא בא להמחיש או לתת איזושהי מטאפורה, אוקיי? או ששני המשפטים הנראים כסותרים הם משלים, כלומר, יכול להיות ששני המשפטים הם שניהם משלים, אוקיי? אלא שהם הובנו לפי פשוטם, אבל אם אתה לא מבין שמדובר פה בסוג של משל, אז זה נראה לך שזה סותר או מנוגד. לא תמיד ברור לך מתי הדבר הוא כפשוטו, ומתי הדבר הוא משל. כן, וכבר הזכרנו את זה קודם, משלים של שלמה, שהוא מדמה את החוכמה לאהובתו, ואת הדברים הבטלים לאישה זונה, אז אתה יכול, לא תמיד ברור לך למה הוא מתכוון. טוב, הסיבה הרביעית היא שיש תנאי שאינו מפורש במקומו מתוך הכרח כלשהו. כלומר, אני אומר שדבר מסוים הוא נכון, אבל הוא נכון בתנאי, אבל את התנאי לא אמרתי מה התנאי. ואחר כך אני אומר שדבר מסוים הוא לא נכון. כן, אבל הוא לא נכון בגלל, אם התנאי לא מתקיים. אבל שוב, אם לא פירשתי את זה, אז זה נכון או לא נכון? סתירה. אתה לא יודע שהדברים האלה הם קשורים לתנאים מסוימים. או ששני הנושאים שונים זה מזה, ואחד מהם אינו מבואר במקומו. כך שתראה לכאורה סתירה בדברים, אף שאין סתירה, כלומר יכול להיות דברים שהם לא באמת, יש ביניהם סתירה, אבל יש נושאים שהם פשוט שונים אחד מהשני. רק לא ברור לך שהם שונים, זה נראים לך שהם אותו דבר, כי זה לא מספיק מבואר. אז זה סתירה לכאורה. כן? עד כאן אנחנו בעצם עוסקים בסתירות שהן סתירות לכאורה, בסדר? לא לגמרי מדויק, שנייה, בואו נחשוב על זה עוד פעם. הסיבה הראשונה, יש סתירה אמיתית, כן? אבל היא מיוחסת לאנשים שונים, אז זה לא, הדברים לא עולים בקנה אחד, אבל זה לא כי יש כאן בעיה, כי פשוט אנשים שונים אמרו אותם. אותו דבר הסיבה השנייה, זה אמר אותו בן אדם, אבל פעם הוא חשב כך, ואחר כך הוא שינה את דעתו. בסיבה השלישית והרביעית, אין באמת סתירה. מעולם לא הייתה, רק לך הקורא היא נראית כסתירה, כי אתה לא מבין שיש פה משל, או שיש פה תנאי מסוים. טוב. הסיבה החמישית, כורח הלימוד וההסבר. כלומר, זה נקרא סיבה פדגוגית, או סיבה דידקטית. אתה רוצה להסביר משהו, אבל אתה לא יכול להסביר ישר את הדבר בצורה מיידית. אתה צריך קודם לבנות את ההסבר, אוקיי? אתן דוגמה. למשל, יודעים, אתם שואלים ילד,
כמה זה 3 לחלק ל-4? אז הוא אומר, אי אפשר, אי אפשר לחלק 3 ל-4, כי הוא עוד לא מודע לזה שיש שברים. בהתחלה אנחנו נולדים ילדים רק על מספרים שלמים. אתה אומר לו 2 מינוס 3, הוא יכול להגיד לך, לא, לא, אי אפשר 2 מינוס 3, אוקיי? או שאנחנו מחלקים במספרים אי-זוגיים, נגיד 8 לחלק ל-3, אז הוא יגיד 8 לחלק ל-3, זה 2 ושארית 2, כי יש 6 לחלק ל-3 זה 2, והשתיים האחרים אי אפשר לחלק, אז זה שארית 2. הוא לא יודע להגיד שזה 3 ושני שליש. אז בהתחלה מלמדים אותו ככה, ואחר כך, כשהוא מתבגר יותר, אז הוא אומר, לא, שנייה, בעצם כן, יש דבר כזה שנקרא מינוס, יש דבר כזה שנקרא שבר, יפה. אז זהו כורח הלימוד וההסבר. בהתחלה אתה אומר לו, אי אפשר לחלק 2 פחות 3, או אי אפשר 3 לחלק ל-4, ואחר כך רק אתה מסביר לו, כי אי אפשר להסביר ישר את הדברים לעומקם. כלומר, והנה נקרא את זה, אם יש עניין מסוים עמוק וקשה לתפיסה, קשה לתפוס יש כזה דבר מינוס או שבר, אז שיש צורך להזכירו או לקחתו כהנחה לביאור עניין שקל לתופסו, שראוי שילמד לפני הראשון, כך שההתחלה תהיה תמיד בדבר הקל. אז אתה מתחיל איתו מדברים קלים, אתה אומר לו רק מלמד אותו מספרים חיוביים, מספרים שלמים, אז הרי שהמלמד יצטרך להסביר את העניין הראשון הזה בחוסר דיוק, הוא אומר לו, יש כאילו יש רק מספרים שלמים או חיוביים. באיזה דרך שתזדמן ובעיון שטחי, ולא יחל לדקדק באמיתתו, הוא לא יתחיל להסביר לו, לא, שנייה, יש גם מספרים שליליים, יש גם שברים, אלא ישאיר זאת לפי דמיונו של השומע, כדי שיבין את מה שהוא מעוניין, שיבין כן, כלומר, כרגע, היכולת שלו לדמיין, כי זה קשה, לדמיין מספר שהוא מינוס, זה כאילו לא כל כך ברור, או לדמיין שבר, זה גם לא קל. אז כרגע, כי הדמיון של הילד הוא רק דמיון של מספרים חיוביים ושלמים, אז הוא כרגע מסביר לו, כדי שיבין את מה שהוא מעוניין שיבין כעת. ולאחר מכן, אחרי שהוא שולט טוב במספרים, ידקדק בעניין העמוק הזה ויבאר את אמיתתו במקום המתאים. כלומר, יש כאן סתירה, יבוא התלמיד למורה, יגיד לו, שנייה, אתה אמרת שאי אפשר לעשות 3 פחות 4, עכשיו אתה אומר שכן אפשר לעשות 3 פחות 4. אז הוא יגיד לו, בסדר, אז הסברתי לך לפי מה שיכולת להבין, אז עכשיו אני מוסיף לך הסבר. בקיצור, זו סיבה פדגוגית. שוב, כאן אין סתירה אמיתית, פשוט הסתירה נאמרה מטעמים פדגוגיים. הסיבה השישית, היות הסתירה סמויה ולא מתברת אלא אחרי הנחות רבות. כלומר, בעצם הסתירה היא לא גלויה. צריך להבין מהם הנחות היסוד, כדי להבין שהדברים הם לא מסתדרים. וככל שיש צורך ביותר הנחות כדי להיווכח בה, כך היא סמויה יותר. כן, אם זה דורש הנחה, וההנחה הזאת דורשת מאחוריה עוד הנחה, זה סמוי. דבר זה חומק מעיני המחבר. כלומר, זה דבר שגם המחבר עצמו לא מודע לו. עד עכשיו דיברנו על סתירות שהמחבר מודע להם. אנחנו מדברים על סתירה שהמחבר בעצמו איננו מודע לסתירה שבדבריו. הוא חושב ששני המשפטים הראשונים אינם סותרים זה את זה. המשפטים הבסיסיים הם לא סותרים זה את זה, אבל אך אם תיקח כל אחד מהם ותצרף אליהם הנחה אמיתית, ומכך תנבע מסקנה מחויבת, יגיע דבר לאחר כמה צעדי הקשר כדי סתירה או ניגוד בין שני המסקנות הסופיות. ואם אתה לוקח את הלוגיקה הזאת הלאה, אתה פשוט תגלה ששנייה, רגע, אם אני ממשיך את זה, וזה אומר שככה, וזה אומר שככה, בסוף תהיה סתירה. דברים כגון אלה הם החומקים מעיניהם של החכמים מחברי החיבור. כלומר, הוא אומר, גם החכמים לא תמיד שמים לב לסתירה שבדבריהם. ואולם, עכשיו יכול להיות שהסתירה היא ברורה וזועקת לשמיים, אולם אם שני המשפטים הראשונים נמצאים בסתירה גלויה זה עם זה, שהוא שכח את הראשון כאשר עלה על הכתב את משנה במקום אחר בחיבור, הוא פשוט שכח, הוא לא שם לב. פה הוא כתב כך, ואחר כך הוא כתב כך, והוא לא שם לב שזה לא מסתדר מבחינת הנחת היסוד. הרי זו מגרעת גדולה מאוד, ואין למנות מחבר זה בכלל מי שראוי להתחשב בדברו. עזוב, אדם שהוא כל כך מבולבל, אני בכלל לא מתחשב. אבל כן יכול להיות אדם שהוא לא שם לב עד הסוף, שהדברים שלו הם נובעים על בסיס איזושהי הנחת יסוד. זה יכול להיות.
הסיבה השביעית, כורח הדיון בדברים עמוקים ביותר. כלומר, זה כבר לא סתם סיבה דידקטית, אלא יש צורך להסתיר. למה? כי הם דברים עמוקים ביותר, ואתה לא רוצה לגלות את כולם. ראוי להסתיר חלק מענייניהם ולגלות חלק מהם. כי ההכרח יביא לכך שיתנהל דיון לגבי אמירה מסוימת על בסיס הנחה מסוימת. אני מנהל פה דיון על בסיס הנחה כלשהי, ובמקום אחר יביא ההכרח לכך שהדיון באותה אמירה יתנהל על בסיס הנחה הסותרת את הראשונה. אבל פה כבר תהיה לי הנחה אחרת, ופתאום אני מנהל דיון נוסף על בסיס הנחה אחרת. כאן ראוי שהמון לא ירגיש כלל במקום הסתירה ביניהם. כלומר, זו סתירה מכוונת. אם הסתירה בצד החמישי בסופה, הסתירה החמישית, הסתירה מהסוג החמישי, המטרה בסוף היא לגלות את האמת. רק כרגע אתה לא מגלה את האמת, כאן אתה אומר שנייה. יש כאן את ההמון, שאני לא רוצה שההמון ידע אותו. ראוי שההמון לא ירגיש כלל במקום הסתירה ביניהם. אני לא רוצה שההמון יבין שהדברים לא מסתדרים אחד עם השני. ויש המחבר נוקט תחבולות כדי להסתיר זאת בכל אופן אפשר. כלומר, יכול להיות שהמחבר הוא משתמש בתחבולות כדי לא לגלות את זה. טוב, שנייה לפני שאני אומר למה הרמב"ם מביא את זה כאן, בואו נעשה סדר. אומר כך, אשר לסתירות הנמצאות במשניות ובברייתות, הרי הן לפי הסיבה הראשונה. כלומר, מה אמרנו? הסיבה הראשונה, שמדובר באנשים שונים. דעה ראשונה אמר ראובן, דעה שנייה אמר אתה שמעון. וככה חז"ל אומרים במפורש, כמו שתמצא שהם אומרים תמיד, קשיא רישא הסיפא, ותהיה תשובה רישא רבי פלוני וסיפא רבי פלוני. כלומר, המשנה כבר משנה את זה על הגמרא, הגמרא מקשה את זה על המשנה. איך יכול להיות אם זה לא מסתדר? ואז הם אומרים, לא, כל דעה אמר אותה מישהו אחר. אבל איפה זה כתוב? זה לא כתוב. הגמרא מסיקה את זה על המשנה. וכיוצא בזה תמצא שאומרים ראה רבי דבריו של רבי פלוני בכך ובכך, וסתם לן כבתי, ראה דבריו של רבי פלוני בכך, וסתם לן כבתי. כלומר, בעצם רבי יהודה הנשיא, פעם אחת הוא הסכים עם דעה מסוימת, פעם אחת הוא הסכים עם דעה אחרת. אבל הדעות האלה לא מתיישבות אחת עם השנייה, הן סותרות אחת את השנייה. בסדר, זה לא בעיה בדעות עצמן. אני לא נכנס כרגע, כי זה קצת, אז איך רבי יהודה הביא אותם, מחבר המשנה, לא ניכנס לזה עכשיו. ותמצא שהם אומרים פעמים רבות, סתם ממני, סתם משנה, לא כתוב מי אמר אותה, אז הדעה של מי, ועונה הגמרא, רבי פלוני, כן, מתניתין מאני, של מי המשנה? רבי פלוני. וזאת רבות מספור. כן, מי שמכיר את הגמרא, מכיר הרבה פעמים את השיטה הזאת, שהגמרא פותרת בסתירות, על ידי כך שהיא אומרת שכל אחד, זה לא סתירה, אלא פשוט דעה, זו הדעה של זה וזה הדעה שלו. אני לא נכנס לזה, אנחנו לא כרגע עוסקים בפירושי המשנה. אוקיי, ואילו הסתירות או החילופים הנמצאים בתלמוד, גם כן יכול להיות ככה. הרי הם לפי הסיבה הראשונה והשנייה. כלומר, יש כאן, מה הייתה לנו הסיבה השנייה? שמישהו חזר בו, חשב כך, ואחר כך חשב אחרת. זה לא נמצא במשנה, אבל זה כן נמצא בגמרא. כמו שתמצא שמורים, בכך וכך סבר לה כרבי פלוני, וכך וכך סבר לה כרבי פלוני, זה כבר ראינו, זו הסיבה הראשונה. או, וכן אומרים, סבר לי כבתי בחדה, ופליגה לי בחדה. כלומר, הוא סבור כמותו בניין אחד, יכול להיות עליו בניין אחר. אז זה סתירה מהסוג הראשון, שפשוט לא אמרו לנו את זה מראש, אבל אנחנו בניתוח הבנו שזה לא מסתדר יחד. ואומרים, תרי אמוראי אליבא דרבי פלוני, כן? כן, אפילו אם אומרים לך שאת שניהם אמר רבי יהודה, אז לא, זה רבי יוחנן בדעתו, וזה, אני יודע מה, מישהו אחר בדעתו. אז גם אם שתי הדעות הן בשם בן אדם אחד, יכול להיות שכל אחד מצטט אותו, וכל אחד הבין אותו אחרת. אז שוב, זה לא סתירה בדבריו. כל אלה הם מן הסיבה הראשונה. ואילו מחבת הסיבה השנייה, הרי זה נמצא בדבריהם במפורש, הדר ברב מהאי, הדר ברבא מהאי. כלומר,
הוא אמר, אחר כך הוא חזר בו, אז זו מהות הסתירה. ואז חוקרים איזו מן האמירות תהיה מאוחרת, וכיוצא בדברי מהדורה קמא דרבא אמר לך כך וכך, מהדורה בתרא אמר לך כך וכך, כלומר, יכול להיות שבן אדם משנה את דעתו, זה... אוקיי, אז דיברנו על הסתירה מהסוג הראשון והשני. אשר לסתירות, שימו לב שזה רק במשנה ובגמרא. אשר לסתירות או לניגודים הנראים לכאורה בחיצוניות הדברים בחלק מן המקומות בכל ספרי הנבואה, אוקיי, כאן יש דברים בספרי הנבואה שהם לא תמיד מסתדרים אחד עם השני. אומר הרמב"ם מראה מחמת הסיבה השלישית והרביעית. ולשם עניין זה באה הקדמה זו כולה. כלומר, למה הבאתי את ההקדמה? לא כדי להסביר את המשניות או את הגמרות, כדי להסביר את דברי הנבואה, כי אחת המטרות של הרמב"ם הייתה, מזכיר, בכתיבת הספר הזה, להסביר את דברי הנבואה שנראים לא ברורים. אומר הרמב"ם, יכול להיות שחלק מדברי הנבואה, פשוט אתה מבין אותם לא לפי אמיתתם, כי יש בהם דברים מוקשים ויש בהם סתירות. אז מה זה הסתירה השלישית והרביעית? שזה משל, מדובר כאן על משל, אוקיי? או שזה בנוי על איזשהו תנאי מסוים שלא הוסבר. יודע אתה כמה רבות אמרו ז"ל, כתוב אחד אומר כך וכתוב אחד אומר כך, והם קובעים שיש סתירה לכאורה. ואז מבארים שבדברים חסר תנאי, או שהם בנושא אחר. כן, דוגמה הוא מביא, שלמה לא יודע אחד שדבריך סותרים דברי אביך, אלא שהם סותרים זה את זה, מופיע בגמרא, לא ניכנס לזה, וכאלה רבות בדברי החכמים ז"ל. כלומר, חז"ל, ככה הם מפרשים את דברי הנבואה. אך רוב עיסוקם, אבל האמת היא שהם לא כל כך התעסקו בפירוש דברי הנבואה, כך אומר רמב"ם לפחות, רוב עיסוקם בדברי הנבואה הוא בהקשר של דינים או מוסר. ואילו מטרתנו אינה אלא להעיר על פסוקים שיש בחיצוניותם סתירות בדעות ואמונות. כמו אומר רמב"ם, אני לא מתעסק לא במוסר ולא בדינים. המטרה שלי בספר הזה היא לדבר על אמונות ודעות. מעט מזה יבואר בחלק מפרקי חיבור זה, משום שעניין זה גם הוא מסתרי תורה. כלומר, להסביר את דברי הנבואה, כבר אמר הרמב"ם, זה מטרתו, וזה סתרי תורה. אשר לשאלה אם יש בספרי הנביאים סתירות מחמת הסיבה השביעית, כלומר סתירות מכוונות, שנועדו להסתיר מעיני ההמון את האמת, כן? זו הייתה הסיבה השביעית, שהוא לא פירש אותה פה עד הסוף, מה בדיוק גורם לסתירה הזאת, על זה נשתברו הרבה מאוד קולמוסים, מדוע יש סתירה, מה פירוש הסתירה השביעית, אני עוד רגע נדבר על זה, אז הוא אומר, זה נושא לעיון וחקירה, וראוי שלא לקפוץ למסקנות בכך. תראו איך הרמב"ם מטשטש גם את הסיבה השביעית, הוא לא הסביר עד הסוף למה יש סתירה שכזאת, כן? לשמה היא נועדה. וגם כאן הוא מסתיר, כן? הוא גם מסתיר את הסתירה. בואו לא נקפוץ למסקנות, האם יש כזה דבר בספרי הנבואה. אשר לחילופים בספרי הפילוסופיים, אוקיי, עכשיו הוא אומר רמב"ם, בואו נדבר על הפילוסופיה. גם בפילוסופיה יש סתירות. הוא אומר, אנשי האמת בהם, כן, יש פילוסופים שהם סתם חרטטנים, על זה הוא לא מדבר. הוא מדבר על אנשי האמת בהם. הם מחמת הסיבה החמישית. כלומר, פילוסוף טוב, הוא לוקח אותך צעד צעד, הוא לא תמיד יכול להגיד לך עד הסוף, כן? כמו שאמרנו לילד, אתה לא תמיד יכול להגיד לו שיש לו דברים, מספרים שליליים או שברים. אז לפעמים זה הסיבה של הפילוסופים, זה הסיבה של הפילוסופים הטובים, אנשי האמת בהם, אבל אילו הסתירות הנמצאות ברוב ספרי המחברים והמפרשים, חוץ מן הנזכרים לעיל, כמו לא הפילוסופים החכמים, הם מחמת הסיבה השישית. כלומר, שהוא לא שם לב בעצמו. אנשים כותבים ספרים, והם בעצמם לא מודעים לסתירות שיש בדבריהם, כי הם לא לוקחים תמיד את החשבון עד הסוף.
וכיוצא בזה יש במדרשות ובאגדות סתירות גדולות מחמת אותה סיבה. הוא אומר, רמב"ם, תקשיב, ולפעמים אגדות, אתה תבוא לי מאיזושהי אגדת חז"ל, הוא אומר, רמב"ם, אני לא מתייחס לזה כל כך ברצינות, או מדרש מסוים. למה? כי לכן אומרים, אין מקשים באגדה. כלומר, אגדה היא לא תמיד, הצד הרציונלי הוא לא החזק, הלוגיקה היא לא תמיד מהמשובחות. תראו איך הרמב"ם מתייחס לחלק מהאגדות חז"ל, וואו, אני חושב שזה לא היה עובר היום, לא פוליטיקלי קורקט, לא היה עובר. כלומר, הרמב"ם לא מתייחס ברצינות לכל משל. ויש בהם גם סתירות מחמת הסיבה השביעית. אבל יש בהם גם סתירות, לא הכל רק מחמת הסיבה השישית, שאנשים לא שמים לב, לפעמים זה בכוונה. ואילו החילופים שימצאו בחיבור הזה, הם מחמת הסיבות החמישית והשביעית. דע זאת ועמוד על כך והתבונן בכך מאוד, כדי שלא תהיה נבוך בפרק מפרקיו. טוב, על זה צריך להתעכב קצת, והאמת שאני עייף, אז אני אדחה את זה לפעם הבאה, איך הרמב"ם מדבר על הספר שלו, ועל הסתירות שהוא יוצר בספר הזה. נעצור פה כרגע.